ועכשיו הברכות. שירה ואבי, אתם אחד הזוגות הכי משלימים, כמו קפה ומאפה. הכי לא קשורים, כמו טופו וטעם. בעוני ובאושר, בבריאות ובחולי. נגיד, אם חס וחלילה יקרה משהו לאבי, שירה תדאג לו לטיפולים VIP. זה נשמע מלא כסף. יש לכם ביטוח סיעודי, לא? לא. אני? אני לא אומרת לאנשים מה לעשות בחיים. שככה יארס לי הפן. מגנטים, הבאתם. יונים, הפרחתם. אבל על ביטוח סיעודי, כולל ילדים עד גיל 19 ללא עלות, אתם חוסכים? מוזיקה רבנו! לקוחות לאומית, הצטרפו עכשיו לביטוח הסיעודי של מנורה מבטחים.